תודה רבה להוריי שהביאו לי עד הלום. ככה, בוא נביא את זה כאן, נעצור כאן. לא לא, אתה מנסה להסביר, זה לא זה. אז יותר קל, כבר מזכיר שככה אותו דבר, היחס שלנו, הנבא שלנו, והקשר שלנו לארץ ישראל, אי אפשר להבין את זה בספר. תגיד שאנחנו באים לכאן בשביל ללמוד תורה בשקט. תגיד שבאים לכאן כדי לגדל חסות ולעצור כאן לכל העולם, ותהיה לנו תעשייה מפותחת. כל מיני סיבות, בשביל שיהיה לנו מקום בטוח בעולם שלו ירזרו אותנו. כל מה שתנסה להסביר, זה לא זה. זה לא הסיבה. הסיבה שמגיעים לכאן היא הרבה יותר עמוקה. והרב אומר שבדרך כלל שאפשר למצוא אותה בשני מקומות. מקום אחד ימצא אצל המקובלים. קבלה זה לא ספר רגיל, זה הופעה של רוח הקודש מלמעלה. ואצל האנשים האחרים שנבין אצלם שהם מבינים מה זה ארץ ישראל, ואצל ההמון בשוק. בדרך לאנשים במחנה יהודה, תשאל אותה למה ארץ ישראל? כי זה הבית שלנו, כי פה, זה ותגיד, מה, אולי אנחנו נמסור את יריחו כדי שיהיה שלום עם הערבים? תלך למחנה יהודה, תשאל שם את המוכרים והבאסות, תגידו לך, מה פתאום, אנחנו נפצץ להם את הצורה ונראה להם מי זה וזה. ככה, יש הרגשה מאוד בריאה, מאוד טבעית. למה אנחנו פה? ככה, איתם זה החיים שלנו. בלי שאנחנו מצליחים להסביר את זה בספר. אצל מי אין הבנה כזאת? אצל אלה שבאמצע. כלומר, לא אצל המון העם ולא אצל המקובלים, אלא שנמצאים באמצע. אנשים פילוסופים או אנשים שבעיקר שלטון השכל נמצא אצלנו. כל הזמן עסוקים בשכל. השכל לא פוגש. השכל יכול לנסות להבין. כשעוסקים בשכל מנסים להבין מה זה ארץ ישראל, אפשר לטעות בטעות. בהרבה טעויות. ביניהם הפסקאות הראשונות, פסקה לפני בספר אורות, מכוונות כנגד האמירה של רב שמשון רפאל מגרמניה. הוא הזכיר שארץ ישראל, היחס של ארץ ישראל לעם ישראל זה כמו היחס בין האדם לבין הבגדים שלו. נכון, הדגל הוא שלי, אבל אני יכול גם להחליף דגל, אני יכול לשים דגל אחר. אין קשר באמת, יש חיבור עמוק לבגד הזה דווקא. אז אותו דבר, הבית הזה, המקום הזה, השטח הזה, זה מקום שאנחנו רוצים כאן להניח את הראש. כאן נוכל ללמוד תורה, בסדר, לא יותר מזה. ובעוד הרב הרש"ר הירש ניתק בין העלייה לארץ ישראל לבין גאולה. זאת אומרת, ודאי הרש"ר הירש היה יהודי צדיק ונלחם ברפורמה, כתב בזמנו, כתב יש לו פירוש יפהפה על התורה, 5 כרכים אבים. בכל זאת, הרש"ר הירש ניתק בין ארץ ישראל לבין גאולה. זאת אומרת, לפי הרש"ר הירש, התפקיד של עם ישראל היה, התפקיד שלנו זה בכוונה להיות בגולה. כמו שיש בחב"ד, התפקיד של עם ישראל זה לכתחילה, להתערב בין הגויים, כמובן, תוך פעילות יהודיות, אבל להתערב בין הגויים, ושם אנחנו נלמד את הגויים מוסר, בדעת אלוהים, ביראת שמיים, ואז כל הגויים יהיו מתוקנים, וככה אנחנו נתקן עולם במלכות של דת. אחרי שנסיים, אז הגויים יגידו לנו, עשיתם עבודה כל כך יפה, עכשיו לכו לנופש בארץ ישראל. זה מה ש... לעומת זאת, אם רוצים לעלות בארץ ישראל לפני הזמן, עכשיו לשמר זה דחיקה של הקץ, ואתם בורחים מהתפקיד שלכם. התפקיד שלנו זה דווקא להיות בגלות. מה, ריבונו של עולם בכוונה סירב שעם ישראל יהיה בגלות? לא, יש לזה תפקיד. תפקיד זה לתקן את הדברים, ואנחנו צריכים לברוח מהתפקיד. טוב, הדברים שלו התבררו כטעות, אפילו כטעות איומה, עם פרוץ השואה בגרמניה. אבל זה שהיינו בתוך הגויים, זה לא גרם לגויים להיות יותר מתוקנים. ולהפך, דווקא בעניין של עם ישראל בארץ ישראל, בזה שנבנה כאן מדינה מתוקנת, דווקא ככה אנחנו נתקן את העולם. זה במישור הפרטי דומה לאיש ואישה. הבחור רוצה לתקן את כל העולם, יש לו הרבה שאיפות, הרבה רצונות, הרבה תוכניות, אומרים לו, תתחתן. הוא מתחתן, אז עכשיו הוא נהיה סנוב. בשנה הראשונה, אז מישהו אמר לי, תולים על הדלת של הבית, שמים שלט, סכנה כאן בונים, והוא לומד להכיר את אשתו, היא לומדת להכיר אותו, לומדים להתווכח, לומדים להתבייס, לומדים להכיר את השפה אחד של השני. יכול להגיד איזה אגואיסטים, אנחנו דואגים לעצמם. לא, זה לא שנה הראשונה. החודשים הראשונים, בשנה אחר כך, לומדים להכניס אורחים, לומדים להשפיע, לומדים לתת לאחרים. אבל אנחנו, בתור משפחה, אנחנו משפיעים לאחרים. לא בתור בן אדם פרטי. האדם בעם ישראל, אדם זה איש ואישה ביחד, והייתה את שמם אדם, בתור אדם אנחנו משפיעים על המציאות. לא כשאתה נמצא לבד. אותו דבר קשר בין עם ישראל לארץ ישראל, אנחנו כאן, ולגויים יהיה כאן מקום, רק אם מקבלים את הריבונות שלנו, לא תהיה כאן ריבונות, לא צריכה להיות כאן, אסור שיהיה כאן ריבונות זרה בארץ. יש מקום כאן לגויים שיחיו כאן בצורה פרטית, בסידור של ביר תושב, יכולים להיות כאן, אבל בתור ריבונות אי אפשר. קצת בשולחן ערוך,
הרואה הרי יהודה בחורבנם, קורע. הרואה קודשך היו מדבר, ציון מדבר היה, ירושלים שממה וקורע. מה הגדר של הרי יהודה בחורבנם? מה זה חורבן? שלטון, בדרך כלל אפשר לחשוב חורבן, הכוונה אם יש כאן הרבה חורבות, לא נכנסים לחורבן, זה חורבן, זה לא חורבן. חורבן בהלכה, הכוונה אם יש גם שלטון של גויים ולא שלטון של ישראל, זה נקרא חורבן. לפי זה על ג'נין ועל טול כרם, מקומות שהם נמצאים בשליטת ישראל, אבל ודאי שמקומות שנמצאים בשליטת ישראל, אז ודאי לא צריך לקרוא, למרות שבתים שם מלאים ערבים. אבל אם יש מקום שהוא בשליטה של גויים, בארץ ישראל, זה נקרא חורבן. מישהו שאל, כשנכנסנו לכאן, אם עכשיו צריך לקרוא, כשנכנסים ליריחו, כי זה לא בשליטה של ישראל, יש בחוץ דגל אש"ף. וזה, בשלב זה נקרא חורבן. בפועל לא מצאנו שקוראים היה תקופה, מיד אחרי הסכם אוסלו, שכן רבנים אמרו לקרוא, עכשיו בפועל לא קוראים מהסיבה שכשצה"ל, לפי הידוע לנו, שצה"ל צריך הוא נכנס. הוא נכנס והוא לא מתחשב עכשיו זה ביקור שהוא מתואם ומקושר עם המחבלים עם הנשקים, אז בתיאום איתם, אבל כשצריכים להיכנס באמצע הלילה ולקוד מבוקשים, אז צה"ל לא מודיע להם, אנחנו נכנסים, אפשר להיכנס, הם מרשים לנו, נכנסים. מה שלא עושים ככה לירדן, לפחות לא על פני השטח. זה סימן שירדן היא לא ברשותנו כאן, זה רשות שלהם, אבל אנחנו לא יצאנו מכאן. ולכן אנחנו נשתדל שגם ההלכה תקבע מציאות, כמו בהרבה דברים, אבל לא נגדיר איזה חורבן, כדי שבעזרת השם זה לא יהיה חורבן. אז זה גם בהלכות בין המצרים. והרקות שלך היו בחורבן, זה מקום שעם ישראל לא שולט בארץ ישראל, זה כמו יחס בין איש לאישה, הוא שייך לה, היא שייכת לו, אין כאן מקום לריבונות של זרים. זה היחס התקין בארץ ישראל, ככה צריך להיות. נחזור אלינו. לפי הרש"ר הירש, הוא ראה את ארץ ישראל לא בתור ערך עצמי שיש לעם ישראל, לגאולה של עם ישראל ולתיקון העולם, אלא בתור דבר חיצוני. אחרי שנסיים לתקן את כל העולם, נבוא לכאן. כנגד זה מכוונות הפסקאות האלה. הוא נקרא בפנים. רק כזה ככה. על ידי התרחקות מהתרת הרזים, כמובן, מתורת הסוד, באה ההתרה של קדושת ארץ ישראל בצורה מטושטשת. כלומר, לא דרך תורת הסוד, אם ננסה להבין מה זה ארץ ישראל, אז לא מבינים. אפשר להגיד שזה בשביל ובשביל ובשביל, אבל זה לא סיבה אמיתית, בשביל מה נגיד. התרת הרזים, דרך המקובלים, חיים בתוכם אנשים כאלה שהם מבינים, הם חיים את זה, לא רק בסדר, הם חיים את זה, וזה משפיע עליהם. הרב מנתח כאן שהסיבה של הרש"ר הירש, כמו שכמה רבנים בגרמניה, הסיבה הייתה בגלל שהתנגדו לתורת הקבלה. יש ביטוי של הרש"ר הירש, שהוא אמר, אין לי עסק עם כלים שבורים. יש בחיים של אריזה, פה זה בעיר רבה, בעיר על שבירת הכלים. ביטוי שנמצא ביטוי קבלי. והרש"ר הירש אמר, אין לנו עסק עם כלים שבורים. וזה לא מעניין אותי תורת הסוד. לפעמים ביטויים של אנשים כאלה. אנחנו, מה מועילה תורת הסוד בשביל מה הקבלה? אנחנו נגלה, או זה מסדר לך את החיים. איפה צריך לסדר את השולחן, מה לאכול, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, איך צריך להתנהג בשבת, מה מצווה, מה עבירה, זהו. חוץ מזה, מה יש כל מיני עולמות וכל מיני ספירות, מה זה מעניין, מה זה נותן לנו. אז הרב מנתח שההתרחקות מהתרת הרזים, ההכרה של ארץ ישראל בצורה גלויה, אנחנו לא מבינים בשביל מה. בתורת הסוד דברים נראים אחרת לגמרי. אין ההבדלים הבולטים שבתורת הנגלה, ריבונו של עולם נמצא בשמיים, אתה נמצא פה, ואנחנו צריכים לעשות את רצונו, אנחנו צריכים להיות צייתנים, ככה יכול להיות בתורת הנגלה. צריך לשמור את ההלכות שלו, לקיים את החוקים שלו, ואז אנחנו נהיה בסדר. הוא ישמח, אבל אנחנו נהיה בסדר, זה בתורת הנגלה. תורת הנסתר לא משאירה דבר אחד בחוץ. לית אתר תלוי מיני, גם לית מחשבה כפי שדה, ואין דבר שיהיה מחוץ לריבונו של עולם. כלומר, להכל ריבונו של עולם יש עסק. גם לחיי הקודש וגם לחיי החול. גם לחומר וגם לרוח. גם להלכה, אבל גם לשאיפות ולרצונות שלך. גם איך צריכה לראות מדינה, איך צריכה לראות חברה, אין דבר שיצא לבחוץ. זה נמצא שלהכל גם יש הלכות, אבל לפני הלכות, נמצא לתביעות שלך, נמצא לשאיפות שלך. תורת הסוד יש עסק עם הכל. השם נמצא בהכל ומשגיח בהכל, ולהכל יש שייכות. אין שום דבר שהוא יוצא לבחוץ. הרב כותב ככה, בלי התרחקות מהתרת הרזים, באה הכרה של קדושת ארץ ישראל בצורה מטושטשת. על ידי ההתמכרות אל סוד השם, אז זה כבר שלב שני. התרחקות זה אדם שהוא לא לומד. הוא אומר, לא אכפת לי, לא יודע, לא מבין בזה. התמכרות זה כמו נוכרי, הוא כבר נהיה נגד זה. אז זה פגיעה יותר קשה. על ידי ההתמכרות אל סוד השם, לעשות את הסגולות העליונות של עומק החיים האלוהיים, לדברים תפלים שאינם נכנסים בעומק הנשמה. וממילא, יש פעם רב אחד שאלו אותו,
מה אתה אומר? האם מדינת ישראל זה גאולה או לא גאולה? אמר אותו רב, גאולה או לא גאולה, אני לא יודע. בכל אופן, זה לא עומד במרכז ההכרה שלי. ככה אמר אותו רב. זה תרגום חופשי. מה שמעניין את ריבונו של עולם, לא מעניין אותי. אותי מעניין יותר להעביר סוגיה בעיון, לסיים עוד מסכת בבקיאות, זה חשוב לי. יש לי איזה רמב"ם מוקשה, צריך לתרץ אותו, זה אכפת לי. אבל אם ריבונו של עולם עכשיו גואל את עם ישראל, פעם שאלתי גם בחור בישיבה, אמר לי, מה נפקא מינה אם אנחנו נמצאים בגאולה? להגיד הלל ביום העצמאות, עם ברכה, בלי ברכה? טוב, כן, זה נפקא מינה. לברכה, פעם אחת בשנה. באיזה מציאות אתה חי, באיזה דור אתה חי, צריך לפעול עכשיו. יש כאלה שזה לא בעניין שלהם, הוא עסוק בלימוד סוגיות, ולא אכפת ממה שקורה. אפשר שהארץ עכשיו נמסרת בידי זרים, או שנעשים דברים חמורים כאלה ואחרים, או גם להפך. זוכים לבנות את ארץ ישראל, ולא אכפת, הוא ממשיך סדר לא כרגיל. וזה בדיוק, של חולשה, לא של גבורה. גם גיבור, זה לא מחובר למה שקורה בעם ישראל, למה שקורה במציאות. הרט"ג פרעה ייתן לזה ראייה מאוד ברורה. לדברים תפלים שאינם נכנסים בעומק הנשמה. תשאל לבן אדם, תגיד, לא אכפת לך מיישוב בארץ? מה יגיד לך? תשאל איזה רב, חשוב, לא עוסק לא קשור לתורת הסוד, לא אכפת לך מיישוב בארץ ישראל? אני אגיד לך, זה חשוב, אבל יש עוד הרבה מצוות. מצוות לימוד תורה גם, נכון שכולה ישיבה בארץ ישראל כנגד כל המצוות, אבל גם תלמוד תורה כנגד כולם. אז זה חשוב, מה אתם כל כך, יש ביטוי חרדי כזה, זה היה עכשיו לפני כמה חודשים, עם הכניסה של הבית היהודי לממשלה, והחרדים היו בחוץ, אז התחיל משא ומתן. אלה אמרו לאלה, בוא נעשה עסק, אנחנו נשמור לכם על ארץ ישראל, אתם תשמרו לנו על עולם התורה. כאילו אנחנו עושים איזה משא ומתן של מצוות. אני תיקח את המצווה הזאת, אני אזוק, אתה את היד, אני את הרגל, ביחד נעשה איזה סלט ירקות. זה הבנה מאוד קטנה. אנחנו דבוקים על איזה מצווה, ישיבת ארץ ישראל, יש לנו איזה ג'וק לכיפות הסרוגות, לציונות הדתית, אנחנו הולכים אחרי זה מה שמדליק אותנו. זה לא ככה, ארץ ישראל זה בסיס להכל גם לתורה. אתה צריך להבין דברים בצורה נכונה. מה שחז"ל אמרו בגמרא בחגיגה, כיוון שגלו ישראל ממקומם, אין לך ביטול תורה גדול לי. תורה בלי ארץ ישראל גם התורה היא חסרה. התורה נקראת עץ חיים למחזיקים בה. בארץ ישראל נקראת ארץ החיים. ואם יש תורה בלי ארץ ישראל, כמו שיש לך עץ בלי אדמה. עץ בלי אדמה, אפילו אם הוא עץ שמן וגדול, ועקרת אותו יכול להחזיק איזו תקופה, חודשים, קצת שנים, אולי יישאר עדיין מלבלב, בסוף הוא מתייבש. ובוודאי שהוא לא יצליח ליצור יצירות חדשות. ככה התורה כשהיא בחוץ לארץ, התורה לא מתפתחת, אבל מסוכן בהסברים של מה שהיה קודם, בביאורים וביאורים, אבל אין פיתוח, אין יצירה חדשה בתורה, בגלל שהתורה לא בארץ ישראל. לכן גם התורה צריכה להינתן מחדש בארץ ישראל, גם יש גוון מיוחד שהיא נקראת תורת ארץ ישראל, איך התורה צומחת מכאן, על מה המבט שלה, מה הדרך לימוד שלה, זה נושא גדול מאוד שאנחנו צריכים לבוא בהבטחה. תקופה שהעברנו כאן שיעורים על זה, על תורת ארץ ישראל. טוב. אז אפשר רבנים, אתה מתנגד, אז להגיד, אני לא מתנגד, אבל יש עוד הרבה דברים חשובים. רב אחד יגיד בית מקדש, רב אחד יגיד חלק בציצית, רב אחר, חבר התבדח איתי, אמר לי, איזה רב יתפוס עכשיו, יגיד, פטר חמור, זו המצווה הכי חשובה, לגלות את הקדושה שבחומר, בחמור, ככה אנחנו ניגע. אז כל אחד תופס את המצווה. אתה שאל אותו, מה אתה אומר לזה? לא, זה חשוב, אבל תראה, יש עוד דברים, יש לחצים, יש תרעד מצווה, אתה יודע. אז הרב ככה מתבטא. לעשות הסגולות העליונות של עומק החיים האלוהים, כי בחר השם בציון, כי בא למושב לו. פה ישב כי היא ביטיה. רצון השם נמצא כאן, בארץ ישראל, נקראת ארץ החיים, כאן רצון השם. ואצלו זה צדדי, לא אכפת לו. ודברים תפלים שאינם נכנסים בעומק הנשמה. זה נמצא, אבל זה לא מרכז החיים שלו. וממילא, יחסר הכוח היותר אדיר בנשמת האומה והיחיד, והגלות מוצאת ירחן מצד עצמותה. מה אכפת לנו? אתה יודע כמה אפשר לשוט את שכן איפה נמצא? בחוץ לארץ, לא בארץ ישראל. קודם כל, המהדורה הראשונה הייתה באנגלית, ועכשיו מתרגמים לעברית. הנה זה גאולה, יושבים צוות תלמידי חכמים בחוץ לארץ, אולי בברוקלין, אפשר לקרוא לזה עיר התורה והחסידות. יושבים, יש שם כשרות מהודרת אפילו, ויכול ללכת לסדר בחורות, לראות כתובים בעברית וביידיש, ויש הרבה מקוואות, וכשרות, וצניעות, ושבת והלכה, הכל מצוין, מה חסר לנו? בשביל מה ארץ ישראל? בשביל מה? מה, יש למצוות הדעות בארץ? זה מה שמפריע לך, פאה וזה, מה, אתה מקיים אותם? גם בית מקדש חסר, נכון? מה חסר? קורבנות? בסדר. אונס, רחמנא ליצלן. בעזרת השם יבוא משיח, שנזכה, בעזרת השם, נזכה. בסדר, בסוף, אז אומרים, לכן ירצון ולומר אמן, יבנה בית המקדש, וזה יהיה בסדר. בינתיים לא רע לנו. אז תשעה באב יש יום אחד בשנה שאנחנו יושבים ולומדים
להגיד אוי מה היה לנו, וכאלה שגם קצת בוכים, אז זה מכניס לאווירה, להרגיש כמה חסר, אבל באמת, מה חסר? באמת לא חסר. הביטוי כאן בחריף, הגלות, מוצא תיכן מצד עצמותה. באמת, בסופו של דבר, בשורה התחתונה, לא רע לנו. הלא רע לנו זה סימן שאנחנו מנותקים. כתב המגיד לבית הספר, שהשכינה מגדליה ואמרה, אם הייתם מבינים מה הצער שאני מצטערת, לא הייתה בצחוק עולה לפניכם בכלל. איך אפשר לשמוח? אתה יודע עכשיו גם תקומת מדינת ישראל עד עכשיו? כן, קצת אפשר, רב אחד אמר לי שעכשיו הגענו כבר לשלב של אז ימלא שחוק פינו, יכול להיות שכבר הגענו לשלב הזה. יש לקיש לא מילא שחוק פינו, מנסו שומע מרבי יוחנן רבן, כבר התחלנו להגיע לשלב הזה. כשאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה, גויים מתייחסים למדינת ישראל, כבר מותר להתחיל למלא שחוק פינו בעולם הזה. אנחנו כבר חלק בהערה של ימות המשיח. אפשר, אנחנו כבר נמצאים חלק מזה. מתקדמים לזה. אדם חווה את זה, גם כשהציבור בצער, וגם כשהציבור בשמחה, גם כשריבונו של עולם. שמעתי פעם, הרב דודי דודקביץ' שרים בחודש אלול, המלך בשדה, המלך בשדה. למה המלך בשדה? מה הוא עושה בשדה? בדרך כלל צריך להיות בארמון. נשרפו לו את הבית. איך בחודש אלול הגיע לשדה? כי בחודש יש עוד 9 דף, שרפו לו את הבית. אנחנו מובילים יד אחרי 9 דף, בין הזמנים עכשיו יוצאים, מתיינים, יש צער מאוד גדול, אנחנו חווים את הצער הזה, מתחברים. הצער הזה, האם יש לריבונו של עולם, יש לו עם שנמצא בארץ ומגלה את שמו בעולם, והעם הזה מתנהל כמו שצריך, הולך בדרך השם, ומדינת ישראל מלאה תורה, מלאה קודש, מלאה אור, מלאה אהבה, מלאה צדק, או שלא. אם זה חסר, אנחנו נמצאים בצער. כל שכן, אפילו אם אין כאן עם ישראל, יש כאן שלטון אוטומני, או שלטון טורקי, או שלטון אנגלי, אז המצב הרבה יותר קשה. אנחנו בשלבים באמצע. הגלות מוצאת לכם מצד עצמותה. מסביר, כי למשיג, למה צריך את תורת הסוף? כי למשיג רק את השטח הגלוי, לא יחסר שום דבר יסודי בחסרון הארץ, והממלכה, ובכל תוכני האומה בבניינה. הדגש כאן זה על המילה יסודי. חסר לו. חסר. אין בית מקדש של מלך, צריך מצווה למנות מלך. מצווה להאכיל זרעו של המלך. גם יש מצווה של שעטנז, יש מצווה של שילוח הקל, יש הרבה מצוות. בסדר. גם חסר. אבל זה לא חסר בתור דבר יסודי. החיים לא, זה לא מרכז החיים. בחסרון הארץ והממלכה וכל תוכני האומה בבניין. דרך אגב, מכאן מקור, לפעמים שואלים למה ארץ ישראל? מה זה ארץ ישראל? כאן הרב כותב, הוא כותב בחסרון הארץ והממלכה וכל תוכני האומה בבניין. כשאנחנו מדברים על ארץ ישראל, לא הכוונה דווקא, או רק לתפוס את השטח שם ולאבד אותו, ושיהיה לי כמה עזים ויהיה לי כמה דקלים וזה יישוב הארץ, וזה שכל כדי את כל המצוות. לא הכוונה רק במובן הזה. לארץ ישראל זה מילת חוז. ארץ ישראל הכוונה, עם ישראל חוזר לחיות בתור עם. עם ישראל חוזר לחיות בתור עם רק בארץ ישראל. למשל במגילת אסתר, שהייתה בפרס, שם אין שם ישראל לא מוזכר, אפילו לא פעם אחת. במקום זה מה נמצא? יהודי, אלא יהודי ככתבם וכלשונם. הביטוי יהודי זה ביטוי שהגיע ממגילת אסתר, מהגלות. במצב הזה אנחנו נקראים ישראל, לפי זה ארץ ישראל, פעם הרב לוינגר שמעתי, אמר שבני נוער רצו לעשות איזה פרסום, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. הוא הסתכל עליהם, אמר להם, יש כאן 3 מילים מיותרות. הייתם צריכים לקרוא ארץ ישראל? לא, כמו ארץ צרפת שייכת לצרפתים. ארץ ישראל, זה השלנו. כשאומרים ארץ ישראל, הכוונה שעם ישראל יקום על הרגליים. כל עם ישראל לכל ארץ ישראל. כמו שנחזור כולנו לכאן, נחזור גם בממד הפיזי, קודם כל, לכל מרחבי הארץ. לעבר הירדן הערבי כולו, וגם לעבר הירדן המזרחי. וכל חלקי עם ישראל, קיבוץ גלויות מלא, כולם עולים לכאן. נחזור לצורה שלנו. גם לתוכני הרוח, גם לתרבות ישראלית, גם ליחס לאומות העולם. לאט לאט מתפתחים עם כל ההכרות. יחס לסרטים, יחס למוזיקה, יחס לאומנות, יחס למדעי החול, יחס למדעי המדינה. כל זה צריך להתפתח. הרב כותב את זה כאן בשורה אחת. שום דבר יסודי בחסרון הארץ והממלכה, בכל תוכני האומה בבניינה. אומה בבניינה צריכה הכל, צריכה גם שירותי ביוב, וצריכה מזכירות, וצריכה פועלים, וצריכה בנאים, וצריכה סופרים, וצריכה רופאים, וצריכה בעלי מכולות, וצריכה עסקנים, וצריכה ספנים, וסוללי כבישים, צריך הכל. זה לא יכול להתנהג, וצריכה גם באישים. אבל זה לא רק באישים, זה יכול להיות גם בגולה. כאן צריך להקים חברה. אז צריך להבין את זה, הרבה לפעמים יש אנשים, אני פוגש שהנקודה הזאת חסרה. ארץ ישראל מבינים שאנחנו הולכים להקים גרעינים תורניים. בחולון, בנתניה, בקריית אונו, ברמת השרון, הולכים להגיד, ואתם, נער הגבעות, עם גוזמות, עולים לאיזה גבעה עם איזי. מצד האמת, לא צריכה להיות שום מחלוקת. מצדים באמת על מה אתם מדברים ועל מה אתם מדברים. אם לא מבינים,
אז הנוער, שנקרא הנוער למען ארץ ישראל, סוכנות על הגרעינים התורניים, אומר להם, אתם עושים עבודה של עבודה סוציאלית בלשכת הסעד, ועוזרים שם לקשישים, ומחלקים מצרכי מזון, נו, זה הבשורה שלכם. בשביל זה למדתם 10 שנים בישיבה, לעשות מכון בר מצווה, ככה אתה לעשות את זה גם בשמינית. ללמד ילד לקרוא בתורה ולהעלות אותו לתורה, זה כזה מסובך. והגרעינים התורניים צוחקים ולא אומרים, נו, אתה עולה עם עז וגמל לאיזה גבעה, וחושב שככה אתה מעצבן את רובה, אתה סתם עושה משחק של ילדים קטנים. מצד האמת, זה לא קטן וזה לא קטן. זה מסכים בצורה גדולה. ארץ ישראל זה שם קוד ומה? להחזיר את עם ישראל, להעמיד אותו על הרגליים. וזה כולל את הכל. זה כולל גם את הרובד הפיזי, קודם כל להתיישב בכל ארץ ישראל, גם פה, גם ביריחו, וגם בטול-כרם, וגם בג'נין, וגם בכל מרחבים כאן, בכל ארץ ישראל, וגם חזרה של עם ישראל לעצמו, לתרבות שלו, לשאיפות שלו, שאיפה לנבואה, שאיפה לרוח הקודש, חזרה של כהנים, חזרה של סנהדרין, של משפט עברי, של צורה ישראלית. אז זה לא סותר, אם אלה יבינו את זה, ואלה יבינו את זה, נבין שאנחנו עושים ביחד עבודה משותפת, בשביל לזרוק בוץ אחד על השני, ככה לא צריך להיות. אז זה נמצא כאן בשורה אחת. רציתי לשים את הדגש הזה. לא עושה שום דבר יסודי בחצון הארץ וגם למכאן, בכל תוכני האומה ובעניין. ליסוד ציפיית הישועה הוא אצלו, אצל האדם הזה שמתנכר ליסוד השם, ליסוד ציפיית הישועה הוא אצלו כמו ענף צדדי, שאיננו יכול להתקשר עם עומק הכרת היהדות. וזה בעצמו הדבר המעיד על חסרון ההבנה שיש בשיטה מעטת הלשד כזאת. שואל אותו, כולם למדו גמרא מסכת שבת, שש שאלות שואלים את האדם, שאלה רביעית, ציפית לישועה, ציפית לישועה? כן, חלק מהחובות הדתיות שלי, צריך להניח תפילין, צריך לאכול כשר, צריך לצפות לישועה, כי לישועתך קיבלנו כל היום, בסידורים הספרדים כתוב, יכוון לצפות לישועה באמת. אני כל פעם שהגעתי לסידור שם, הבנתי לצפות לישועה באמת. טוב, יופי שזה בסדר גמור. בפועל, ביום יום, מה הציפיות שלך? בוא נדבר בגובה העיניים. הציפיות שלי, יש לי ציפייה לסיים ש"ס. מאוד, כל הכבוד. יש לי ציפייה להתחתן, מצוין. יש לי שאיפה שתהיה לי פרנסה מסודרת, אני רוצה שיהיה לי תואר באוניברסיטה, וזה. יש לי שאיפה להקים בית, אני רוצה שיהיה לי אוטו, אוטו לא טרנטלה של מתנחלים, אני רוצה שיהיה לי אוטו טוב. יופי, יש לך עוד ציפייה? עוד שאיפות? כן, אני רוצה גם שלחברים שלי יהיה טוב, ואני רוצה, עוד ציפיות, אני רוצה שיהיה לי מכולת, או שאני אפתח איזה עסק. יופי, זה הציפיות שלך? כן, ואחרי זה שאני גם אסיים רבנות. זה שאיפה חשובה, אתה תהיה רב? כן, ואחרי רבנות מה תעשה? אני אלמד דיינות. יש לך עוד שאיפות? כן, אחרי זה אני אעביר שיעורים. ומה עם ציפייה לישועה? זה חלק מזה, זה חלק מזה. איפה זה? איזה חלק? אז אנחנו כותב, יסוד ציפיית לישועה אצלו, כמו ענף, צדדי, ככה, הגלות מוצאת אחד מצד עצמותה. במצב השני, האדם יכול להרגיש, לא אכפת לו לא מלימוד ש"ס ולא מלימוד רבנות, ודאי שצריך ללמוד ש"ס, ללמוד הלכה וללמוד תנ"ך, צריך ללמוד הכל. אבל הגאולה של עם ישראל נקראת לפתחנו, אנחנו נמצאים כאן. אפשר, האם אכפת לנו ממה שקורה כאן? לא. ולכן זה הביקורת הקשה של הרב על בעלי השיטה הזאת, שציפיית הישועה אצלו כמו ענף צדדי, זה חשוב, אבל חשוב. במקומו מונח, בסופו של דבר יש לנו דברים יותר חשובים. לעומת, אם שואלים את האדם ציפית לישועה, זאת אומרת, אתה חי על זה אתה שואף. זה השאיפות שלך. על זה אתה קם בוקר ולילה, על זה אתה יושב. זה ציפיית ישועה. רש"י כותב, שואלים בגמרא שבת, האם ציפית לישועה? רש"י כותב, האם ציפית להתקיימות דברי הנביאים? הר"ן מוסיף, מילה אחת, האם ציפית להתקיימות דברי הנביאים? בימיך. זאת אומרת, כשאתה מסתכל במאורעות שיש עכשיו, איזה מפלגה, מישהו אחר לא עושה את זה, ככה מסתדר כאילו. מישהו אחר עושה את זה, הערבים ממשיכים לחיים לשתות ולהתקדם. מחלקים כאן. ציפית לישועה, האם ציפית להתקיימות דברי הנביאים בימיך? אם אתה רואה עכשיו שיש אפשרות מעשית, כתוב מה עושים. אז כל אחד לפי כוחו. אז אנשים שבאופי שלהם, בטבע שלהם, ללכת ולעבוד בחקלאות כל יום וכל הלילה, מי שלא בחורי ישיבות בעיקר צריכים לבנות את הנשמה של עם ישראל, לבנות את הנשמה של עם ישראל, זה התורה, יום ולילה לעסוק בתורה. אפשר פעם בשבוע, פעם בשבועיים, לעבוד את הכתף, ללכת למאחזים, לתרום, לשאול מה צריך כאן. אנשים במאחזים נאנקים יום ולילה, בלילות, שמירה. אנשים עובדים ביום ובלילה, 3-4 אנשים חיים בגבעה, עושים כל לילה שמירות. בן אדם עייף, יש לו אישה, ילדים, פרנסה, הוא עייף. אפשר ללכת אליו פעם בשבועיים, לא אמרנו בסדרי הישיבה. לבקש אישור על המשנה או במוצאי שבת, לפעמים ללכת שבת למאחז, לא ללכת לרזב, לתת כתף. כי אנחנו בחורי ישיבות, בעולם התורה שלנו לא מנותק ממה שקורה כאן. אנחנו אכפת לנו, אנחנו דואגים. הרב ברלינד יושב מפה במון מדי יום שישי, הלך קבוע, הלך לדיבה של אברי, הלך של אברירן, הלך לעוד גבעות. קבוע, כל השבוע היה רם בישיבה בלא מורה. ימי שישי הולכים ממש בטרמפיות, הולכים, ומה צריך? עוסקים בנטייה, עוסקים בשתילה, עוסקים
בחקלאות, בעבודה עם בעלי חיים, בסידור, בניקיון, מה שצריך. אנחנו חלק מזה. אם אפשר לצאת לחתונות, ואם אפשר לצאת גם לסיבוב שערים, אפשר גם לצאת במידה, בוודאי במידה. לא אמרנו עכשיו לסגור את הישיבה בשום פנים ואופן, גם מצד הישיבה, גם אין אישור וגם לא, זה לא נכון לעשות את זה, בחורי אישור צריכים להתמלא בתורה. אבל מדי פעם, כן, זה לא סימפתיה. לפעמים ארדה מתקשרת, אומרת, אני צריך עזרה, כמו שעכשיו מישהו צריך לבוא לשמור על בית חוגלה, אין אנשים, לא תהיו, כל הזמן עוברים דיר של עיזים, גם של הערבים, ועוברים במקום, והרב ליאור אומר, לא הולכים ב-400 בלי נטילת ידיים. לוקחים. אם אתה תהיה שם, לא יהיה. אז אתה אומר, לא, אבל זה 10 דקות נסיעה, לכל כיוון, וזה בינתיים אני יכול להספיק 2 חברותות, וזה ביטול תורה. אתה צודק שבשיקול הפרטי זה ביטול תורה, אבל תסתכל בשיקול הכולל. מותר לתת תמיכה, אז תיקח גמרא לדרך. בסדר, לא קרה שום דבר. אפשר לתת תמיכה, אפשר לגלות סימפתיה. נמשיך בפנים. יסוד ציפיית אישו אצלו כמו ענף צדדי, שאיננו יכול להתקשר עם עומק הכרת היהדות, וזה בעצמו הדבר המעיד על חסרון ההבנה שיש בשיטה המעוטת על יסוד כזאת. ואפשר לתת הרבה הסברים, בסופו של יום ציפיית הישועה זה נהיה ענף צדדי, אז לא מבינים כלום. במקום אחר הרב כותב, באורון התחייה, שבאמת אי אפשר להבין, אי אפשר להתחבר זה זכות, לזכות להצטער על החורבן. להצטער על בימי בין המצרים, וגם כל השנה, כמו חצור. להיות שייך לחורבן זה זכות, לא פשוט. רואים אנשים שלא מצטערים. הכרתי פעם בחור שבכה בתשעה באב בהרבה דמעות, ואחר הצהריים ישב וקרא סיפורים. על הגב שלו, דמעות שלו, בסדר. ואם כזה נראה שהצער בימי בין המצרים, זה אוי מה היה לנו. היה שם ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם, בסדר, אני יכול לספר סיפורים. לצערנו יש לנו גם בדור הזה סיפורים על פיגועים ועל משפחות שכולות. לא צריך דווקא להגיד, על מרתה בת ביתוס, שהייתה עשירה, וחיפשה אוכל, ועד שהשליח חזר, בסוף וזה, והתדרכה על גללים של בהמה, ומרוב גול היא מתה, גמרא בגיטין. אוי, מה היה לנו, איזה, יש לנו מאז, אכלנו הרבה צרות מאז. כל הצרות החיצוניות זה תשקיף של צער פנימי הרבה יותר גדול שחסר בעולם. זה זכות לסגוד את זה, בעיקר על ידי תורת הסוד. אדם שנמצא במקום הזה, וגם אדם שלא בתורת הסוד, הוא מחובר במציאות, כמו שדעת. למה להגיע ללכו? מה הרווחנו? ביטול תורה. כי אנחנו פה, כי זה שלנו. איך אפשר שיום יום יש כאן דגל אש"ף ואנחנו ישנים בשקט? זה לא תקין, צריך לצעוק על זה, צריך למחות על זה. יש היום שדולת ארץ ישראל בכנסת, צריך לבוא אליהם להגיד, שדולת ארץ ישראל, מה עם ארץ ישראל כאן? זה התפקיד שלנו. איך אפשר להמשיך ככה? אז זה צריך להפריע. לנו. מה? כן, דוד המלך לא ישן בלילה. אומר, אם הייתה שינת נילה, בבית נומה, עד ימצא מקום להשם. אז אתה דוד המלך קטן. כמו שאתה לומד מזמורי תהילים, ואתה לא מתייחס לזה בתור ספר היסטוריה. כן, כאן דוד המלך בבוכו מפני אבשלום בנו, כמו שיש כל מיני מפרשים. כאן הוא ברח, הוא היה במצוקה, הוא מתפלל, ואני קורא את מה שהוא אמר. כן, ומה שמע, טוב לי בחיים. עכשיו קצת חם, אין כאן מזגן, טוב, אבל עוד מעט, נלך לאוטובוס. סוף סוף מה רע לי? דוד בבוכו מפני אבשלום בנו, אמר השם לרבות צנאי. חז"ל אמרו, זה גם גוג ומגוג, ודבר שמר על עצמו, כן, זה הביטוי של רוח הקודש, רוח הקודש, זה דבר שהוא מאוד ממדים, כלומר, זה גם היה מעורב בהיסטוריה, שזה השלכות. ואתה דוד המלך קטן, דוד המלך הוא ליבם של ישראל, אז לא שעובר דוד המלך, עובר גם עליך. ולכן יהודים, אנשים פשוטים מה עושים, קוראים, תהילים, ככה הוא מרגיש שהוא מתחבר לזה, הוא צועק גם בלי שהוא מבין כל מילה, והוא מחובר לזה. אז הוא מדבר לך, אמר, אל תתן שלת עיניי לך, נמצא מקום להשם, אנחנו צריכים להרגיש את זה, לפחות לשאוף להרגיש את זה. ולא מרגישים השואפים לזה. אם אני אגיד, כמו שאם לי לא היה בית, לא הייתי יכול לשאול בית. ככה אני לא יכול לשאול כשלא נמצא שחורת. כן. אז אני באמת לא יודע. אז איפה, מה אני כן אעשה? זה לא בפועל. אין לי את הכוחות שזה. זה נוכל להפשיג, לא... קודם כל תפילה, דבר שני צעקה. דבר שלישי, לחשוב. אנחנו עכשיו יש היום גם פגישה סביבים מבשרת אדומים, היה שבת, ברוך חושב. הגיעו 700-800 איש, למרות המחסומים של המשטרה, התנכלו לנו מאוד קשה, הגיעו 700-800 איש, והייתה עצרת גם מוצאי שבת. יופי, עכשיו מה? עשינו שבת, אנחנו עשינו את שלנו. עשינו השתעתות, עכשיו יציאת משמעת. לא, צריכים מחשבה. מישהו אמר לי, אתמול צריכים להיפגש עם שדולת ארץ ישראל בכנסת, ונדבר איתם. צריכים להיפגש עם עוד חברי כנסת, צריכים להיפגש עם ראשי מועצות, היום יש פגישה עם עורך בכיר של איזה עיתון. לשכנע אותו לתמוך ולצאת את זה יותר פרסום. זה המון עבודה. כל אחד, לפי כוחו, לפעמים מזכורים לך לבוא, להשתתף להדבקות, לחלק פליירים ולעשות את רמה, מה שאפשר. צריך לפעול בזאת שיש מוטיבציה, צריך לפעול עם ספר. אין מצווה לבזבז כוחות על שום דבר. מתפללים שלא ניגע לריק. אבל יש משהו שכן, אפשרי שכאן משהו מבזבז. יהיה כאן דברים שמגיע לכאן
מדי פעם בחודש מגיעים לכאן כשאפשרי, ומגיעים לבית חוגלה וזה, ואחרי זה כן, הולכים לחברי כנסת ולשרים, כן, יש גם דברים, תעזרו לנו, אנחנו צריכים פרסום, אנחנו צריכים תקציבים, אנחנו צריכים עזרה, אנחנו רוצים להתפתח. אחרת, אז יש לנו אמרה קודם, המקום כאן בסכנת משימה. ככה מרגישים התושבים החילונים באזור, שמייבשים אותם, ולוחמים, ולא עוזרים. ביום אחד בכל מקרה זה יהיה מדינת ירדן או מדינת פלסטין. מישהו צריך לעשות, זה יום חדש, להרים מפה חדשה. אנחנו צריכים להפעיל את זה הרבה חשיבה ונעשה. טוב, לא שוללים אנחנו כאן, הרב חותם, הוא אומר, לא שוללים אנחנו כל מין ציור בהבנה, המיוסד על ישרות, ברגשי דעה ויראת שמיים, באיזו צורה שהיא. כלומר, לא כל הסבר חייב להיות בנוי רק על תורת הסוד. הרב פתח כאן עם הכרת הרזים, תורת הרזים, לא כל דבר חייב להיות בנוי על תורת הסוד, ואם זה לא סוד, אז זה לא זה. למרות שיש מקומות שככה משמע, בואו מבינה כתב בכמה מקומות, אומרים שהכל צריך לעמוד על הפשט, בואו מבינה כתוב הפוך, כתוב שהכל צריך לעמוד על הסוד, וכל פשט שהוא לא מתאים לסוד, הפשט לא נכון. ככה כתוב בגר"א. אז הרב לא מחמיר כדי כך, הוא אומר, יכול להיות הרבה שיחות מוסר והרבה הסברים בתורה שהם לא מיוסדים על תורת הסוד, על כל מיני ישרות, רגשי דעה, יראת שמיים, באיזו צורה שהיא. בסדר, אפשר עוד כיוונים של הסבר. רק את אותו הצד ששיטה כזאת מחפוץ לשלול את הרזים, אם יש שיטה כזאת שהיא נגד סודות התורה, ואת השפעתם הגדולה על רוח האומה. כי זהו אסון. בלי סודות התורה, זה כמו שורשים של עץ. תורת הנגלית, החלק שבולט מעל הקרקע, ויש גם שורשים. אם רוצים לנתק את השורשים, נגיד מה אכפת לנו מהשורשים, אי אפשר לאכול אותם, אין להם טעם, אין להם צבע, אז לא צריך אותם. אתה ככה הורס את התורה ואתה הורס את היסודות של עם ישראל. אתה כותב כי זהו אסון. אנחנו חייבים ללחום איתו, בעצה ובתבונה, בקדושה ובתבונה. בעצה ובתבונה, בגלל שלפעמים צריך להילחם כאן, וגם מול תלמידי חכמים. לא פשוט. תגיד לו, אתה לא בסדר, אתה חוטא, זה לא בסדר. צריך לדעת איך להילחם בגבורה וקדושה, לדעת להילחם, לא להיות מוכנים לזה שאין השפעה של תורת הסוד הלאומי. יש לפני כמה חודשים, היה רעיון של הרב צוקרמן בעולם קטן, בוקר הוא היה בישיבה, תפילה עם הנץ. היה רעיון שלו בעולם קטן, עם ראשי ישיבת הרמור, משפיעים ביותר שנה. שאלו אותו פעם על היחס לתורת הסוד, לפעמים נראה שאנחנו ממדרים מאוד את תורת הסוד, לא ניגשים לא לכתבי הארי ולא לזוהר ולא לרמח"ל ולא לחסידות, מאוד ממדרים את זה. זאת אומרת, מה פתאום? להפך, כל כתבי הרב מלאים בקריאה לתורת הסוד, ואי אפשר בלי זה. אלא אומרים, לא עכשיו איך ניגשים לגשת לזה בצורה ראויה. הוא אמר, בלוד, תשימו לב, זה שם של ישיבה אחרת, אבל עיקר הוויכוח בינינו לבין הישיבה השנייה, זה על הנקודה הזאת. היחס לתורת הסוד. בלי תורת הסוד, אז היחס לתנ"ך זה סוג של היסטוריה, או ארכיאולוגיה, או פולקלור, כמו שאמרה קודם, עושים לפסיפסקה בתור היסטוריה, מוזיאון אולי, ארכיאולוגיה, יש כאלה שאוהבים לחטט בכל מיני חרסים, אז זה מעניין אותם. אותנו זה לא מעניין. בלי תורת הסוד, התורה יכולה להתייבש ולהפוך לעיתון בוקר חס ושלום. במקום זה בתורת הסוד, התורה חיה. ולכן, מתוך התורה החיה הזאת, אנחנו מתייחסים לכל התחומה של ישראל בארץ, לדבר חי שאנחנו נמצאים בתוכו ופועלים בתוכו. טוב, עד כאן, בואו חדלה. קדיש. קדיש. עוד אחד היה מן הקשור, אני רוצה להיות בכל זאת, אני רוצה להיות במצות. שנאמר, אומר חפש למען המצות, עובדים תורה ויעלים. Graag גם הכיוון נותן כל מיני פרימשיקה, כל ימי, כל ימי חוק יצא בגלל בזמן קריב ונורמן.